קובי, אני מכיר כבר מעל שנה, בחור עם קסם אישי, אחד שכל מה שהוא מוציא מהפה, הוא באמת מתכוון אליו כי הוא כבר עבר את זה ועשה את זה. אז כל מי שבא לפה באמת לקח חומר איכותי ואמיתי. הייתה הרצאה מעולה, מעניינת, אנחנו עוד באמצע, פשוט מרתק ותענוג לשמוע את קובי, אושר אלאי.